שלום דני, כאן אני ממשיך עם עמוד 41 באפשר גם אחרת. הגענו לנוסחאות של a ועוד b בריבוע ו-a פחות b בריבוע. זה ריבוע של סכום שני ביטויים וריבוע של הפרש שני ביטויים. בדוגמה 10 אומרים לי את הדבר הבא: לפניכם סרטוט של מגרש המיועד לגן משחקים. המגרש מחולק לארבעה אזורים כמודגם בסרטוט. המידות נתונות במטרים. מה שטח המגרש? דני אומר, אחשב את השטח של כל אחד מארבעת האזורים ואחבר. השטח הכחול זה A בריבוע, השטח האדום זה B בריבוע, שטח כל אחד מהלבנים זה A כפול B, כי זה שטח של מלבן, והשטח הכולל זה A בריבוע ועוד B בריבוע ועוד שני פעמים, פעמיים בעצם, A, שני AB. אוקיי, אז A בריבוע ועוד B בריבוע ועוד שני AB. גל אומר, אחשב ישירות את שטח המגרש. המגרש הוא ריבוע. אנחנו רואים שכל צלע כאן זה A ועוד B. אורך צלע הריבוע זה A ועוד B. אז שטח המגרש זה A ועוד B כפול A ועוד B. שזה בעצם A ועוד B בסוגריים בריבוע. האם הביטויים שקיבלו דני וגל שווי ערך? הסבירו. אז קודם כל אני מנמק שהביטויים חייבים להיות שווי ערך, מכיוון שהם מייצגים גדלים שווים. שווים של שטח. עכשיו בואו נבדוק. יש לנו את a ועוד b בסוגריים בריבוע, שזה בעצם כמו a ועוד b כפול a ועוד b. זה לפי הגדרת החזקה. עכשיו אם אנחנו פותחים את זה לפי כפל מקוצר, אנחנו מקבלים a כפול a, זה ה-a בריבוע הראשון, a כפול b, אז זה ab, b כפול a זה ba, וb כפול b זה b בריבוע. עכשיו השני ביטויים שבאמצע, a ועוד b, ab ועוד ba, נותן לנו את השני AB, וקיבלנו שוויון ש-A ועוד B בסוגריים בריבוע, שווה ל-A בריבוע ועוד שני AB ועוד B בריבוע. אז קיבלנו השטח שהתקבל לפי שיטת החישוב של דני, שווה לשטח שהתקבל לפי שיטת החישוב של גל. אותו דבר הם אמרו לנו שאפשר לעשות עם A פחות B בריבוע, ויוצא לנו את הביטוי הזה. אני אישית אוהב לתלמידים להגיד, שאנחנו עושים הביטוי הראשון כפול עצמו, a כפול a, אחר כך כדי לזכור את הביטוי שבאמצע אני אומר להם תעשו 2 כפול a כפול b, כאילו אנחנו כופלים את החזקה בשני הביטויים האלה, ואם יש לי מינוס אז יוצא לי מינוס 2 כפול a כפול b זה 2 ab, והביטוי האחרון זה b כפול b זה b בריבוע, וגם מינוס b כפול מינוס b זה פלוס b בריבוע. אז בכל מקרה זה יוצא לנו אותו דבר. נמשיך עכשיו לעמוד הבא. ובעמוד 42 קודם כל הם נותנים לנו דוגמאות. אני רואה דוגמה 11 ודוגמה 12. הדוגמה הראשונה היא אומרת לי 3x ועוד 4y בסוגריים בריבוע. הם מסמנים לי לפי הנוסחה שהביטוי הראשון a זה בעצם מקביל ל-3x, וה-b שלנו זה בעצם ה-4y. הם עשו את זה ככה באופן מפורט. אני אישית תמיד אומר לתלמידים מה שאמרתי לכם. עושים 3x כפול 3x זה 9x בריבוע, אחר כך 2 כפול 3 כפול 4 זה יש פלוס 2 כפול 3 זה 6 כפול 4, 24, x ו-y אני סתם רושם את x ו-y, ו-4y כפול 4y זה פלוס 16y בריבוע. כשהדרך המלאה זה הדרך הזו, עשו 3x בסוגריים בריבוע, ועוד ה-2 כפול 3x כפול 4y, ועוד ה-4y בסוגריים בריבוע. פותחים סוגריים, יוצא לי את הדבר הזה. גם ב-12 באופן דומה, אנחנו עושים הביטוי הראשון כפול עצמו, מינוס x כפול מינוס x זה בעצם המינוס x הזה בריבוע, יוצא לי x בריבוע, אחר כך אני עושה 2 כפול מינוס x כפול 6, יוצא לי מינוס 12x, ו-6 כפול 6 יוצא לי
36. אוקיי, עוד פעם. מינוס x כפול מינוס x, זה x בריבוע. 2 כפול מינוס x כפול הפלוס 6 הזה, זה יוצא לי מינוס 12x. ו-6 כפול 6 נתן לי את ה-36. ואז אני לא חייב את כל הדרך הארוכה, אני רק צריך להיזכר מה עושים בכל שלב. נפתח עכשיו דף משובץ לתרגיל 19 ונתחיל לפתור אותו זריז, שאפילו, טוב, אני אפתח, אני לא אתעצל. טוב, אז הכנתי את זה על דף משובץ, נתחיל עכשיו לתרגל את הנושא הזה, ולאט לאט. שוב, לפי מה שאני אמרתי, הביטוי הראשון כפול עצמו, x בריבוע, אחר כך אני עושה 2 כפול x כפול 1, יוצא לי 2x, ו-1 כפול 1 זה 1. כאן, y כפול y זה y בריבוע, 2 כפול 3 כפול y זה פלוס 6y, ו-3 כפול 3 נותן לי 9. a כפול a, a בריבוע, 2 כפול מינוס 4 כפול a זה מינוס 8a, ואחרון זה מינוס 4 כפול מינוס 4 זה פלוס 16. שימו לב שבכל מקרה בסוף יש לי כאן פלוס, בגלל הביטוי כפול עצמו תמיד ייתן חיובי. גם כאן בואו ננסה, הראשון כפול עצמו, 2 כפול 2 זה 4, אחר כך אני כופל את 2 כפול 2 כפול מינוס 7x, 2 כפול 2 זה 4, כפול מינוס 7x זה מינוס 28x'ים, ומינוס 7x כפול מינוס 7x זה פלוס 49x בריבוע. עובר לסט הבא, 2x כפול 2x זה 4x בריבוע, 2 כפול 3 כפול 2x זה פלוס 2 כפול 3 זה 6, כפול 2x זה 12x, והאחרון זה 3 כפול 3 זה פלוס 9. בואו נראה מה קורה כאן. 5a כפול 5a 25a בריבוע, 2 כפול 1 כפול 5a זה פלוס 10a, ו-1 כפול 1 זה פלוס 1. הבא בתור, שוב, הראשון כפול עצמו, 5 כפול 5, 25. 2 כפול x כפול 5 זה 10x, ו-x כפול x זה x בריבוע. ח. 4 כפול 4 16, 2 כפול 4 זה 8, כפול מינוס 3x זה מינוס 8 שלישים x, שימו לב, 8 כפול שליש, 8 שלישים רשמתי בינתיים, ומינוס כפול מינוס זה יוצא לי פלוס, אז שליש כפול שליש תשיעית, וה-x כפול x יוצא לי x בריבוע. שימו לב, בכולם אני בעצם כופל באמצע את שלושת הביטויים שמופיעים כאן, כאילו השתיים הזה וזה מהנוסחה. הלאה, מינוס x כפול מינוס x זה x בריבוע, 2 כפול 5 כפול מינוס x זה מינוס 10x, 5 כפול 5 זה פלוס 25. שימו לב כאן לא להתבלבל עם המינוסים האלה, אני אעשה את זה לאט לאט. מינוס m כפול מינוס m זה יוצא לי פלוס m בריבוע, אז אני רושם רק m בריבוע. 2 כפול מינוס 10 זה מינוס 20, כפול מינוס m זה פלוס 20m. ומינוס 10 כפול מינוס 10 יוצא לי פלוס 100. הבא בתור, מינוס y כפול מינוס y זה y בריבוע, 2 כפול 3 זה 6 כפול מינוס y זה מינוס 6y, ו-3 כפול 3 הם 9. הבא בתור, 2y כפול 2y 4y בריבוע,
2 כפול 5x כפול 2y, אני כופל בהתחלת המספרים, 2 כפול 5 כפול 2 הם 20, ואז אני מוסיף את האותיות x ו-y. 5x כפול 5x הם 25x בריבוע. ואז סיימתי את תרגיל 19, אני מוכן לתרגיל 20. אוקיי, אז הנה הכנתי את זה על דף משובץ, אני מתחיל לעבוד. שוב, הביטוי הראשון כפול עצמו, חצי כפול חצי זה רבע, ו-x כפול x זה x בריבוע. עכשיו 2 כפול חצי זה שלם, כפול 4 זה יוצא לי 4, ואז אני מוסיף את ה-x, ועוד 4 x'ים. 4 כפול 4, 16. הלאה, מינוס 7x כפול מינוס 7x הם 49x בריבוע. 2 כפול 4 כפול מינוס 7 הם מינוס 56. צריך להוסיף את ה-x ואת ה-y כי זה בכפל. והאחרון זה 4y כפול 4y, 16y בריבוע. 3a כפול 3a, 9a בריבוע, 2 כפול 5 כפול 3 הם 30, נוסיף את האותיות בכפל, אז זה ab, ו-5b כפול 5b, 25b בריבוע. נמשיך, x חלקי 2 כפול x חלקי 2 זה x בריבוע חלקי 4, פה צריך קצת להיזהר, מינוס, אני אעשה את השלב ביניים, אני אכתוב 2 כפול הביטוי הראשון, הביטוי השני, x חלקי 2 אני מעתיק, y חלקי 3 אני מעתיק, והביטוי השני כפול עצמו, מינוס כפול מינוס הופך לפלוס, יוצא לי y בריבוע חלקי 9. עכשיו כל מה שנותר כאן לעשות זה לצמצם את ה-2 הזה ואת ה-2 הזה, ויוצא לי x בריבוע חלקי 4 מינוס xy חלקי 3 ועוד y בריבוע חלקי 9. אוקיי? חמישית k כפול חמישית k זה יוצא לי 1 חלקי 25k בריבוע. 2 כפול חמישית זה 2 חמישיות. מוסיף את האותיות kp. ו-p כפול p זה p בריבוע. בא בתור, אני שם לב שזה כפל מקוצר מהסוג הראשון שלמדנו, של הפרש ריבועים, אז אני עושה רק x כפול x, 3y כפול 3y, ויש מינוס ביניהם, אז יוצא לי x בריבוע מינוס 9y בריבוע, לא להתבלבל עם מה שלמדנו עכשיו, למה שלמדנו קודם. כאן זה נוסחה אחרת. נמשיך הלאה. מינוס 5 כפול מינוס 5, 25, 2 כפול מינוס חצי זה מינוס 1, כפול מינוס 5 הפך להיות חזרה פלוס 5, ואני מוסיף את האותיות שיש לי כאן, זה a. האחרון יוצא לי מינוס כפול מינוס זה פלוס, חצי a כפול חצי a זה רבע a בריבוע. הלאה. עשירית x כפול עשירית x זה מאית x בריבוע. 2 כפול מינוס 20 זה מינוס 40, כפול עשירית זה מינוס 40 חלקי 10 זה בעצם 4 x, ומינוס 20 כפול מינוס 20 זה פלוס 400. כאן יש לי שוב את הנוסחה הראשונה שלמדנו, זה 7 כפול 7, ומינוס 4a כפול פלוס 4a. 7 כפול 7 הם 49, מינוס 4a כפול פלוס 4a זה מינוס 16a בריבוע. זה היה עמוד 42.